אז ברוכים הבאים לזמן אלול. אנחנו נלמד נושא התשובה לפי תורת הרב קוק. אז בואו קודם כל נגיד מה שאחרים אומרים, לא הרב קוק. בדרך כלל התשובה מתוארת כתהליך בדיעבד. מה זה אומר בדיעבד? אם חטאת או נפלת זה חמור, אבל זה לא בלתי הפיך, יכול לקום. אבל כמובן היינו מעדיפים שלא תחטא ולא תסתרך לשוב. כמו למשל, יש מצוות השבת הגזלה, שאם גנבת חפץ יש מצווה להחזיר אותו. שלא יאמר אדם, כל חיי השתוקקתי, מתי תבוא מצווה זו על ידי והקיימנה, עד שלום יום אחד ברוך השם שדעתי איזה בנק ואז ככה יכולתי להחזיר את הכסף. היינו מעדיפים שלא תקיים את המצווה הזו, נכון? זה בדיעבד. אז לכאורה ככה זו התשובה. חטאת, נפלת, זה חמור מאוד, אבל זה לא סוף העולם, שבע יפול צדיק וכמה. אבל כמובן היינו מעדיפים שבכלל לא תחטא ולא תסתרך את מצוות התשובה. ככה בכל הספרות שעוסקת בנושא התשובה מתוארת התשובה. וזה גם תהליך אנושי מלמטה למעלה, מהאדם אל אלוהים. ככה זה מתואר. בא הרב קוק, הוא הופך את כל הקערה על פיה, הוא מסביר לנו את התשובה כמו כל תורתו על פי תורת הקבלה. תשובה למעשה זה לא תשובת האדם אל אלוהים, אלא תשובת אלוהים אל עולמו. מה זה אומר? רק המילה תשובה ברמז זה תשוב ה. ה זה רמז לשם השם. שם אתה תשוב. מה זה אומר שהשם צריך לעזור בתשובה? לפי המושג הקדום אצלנו שתשובה זה חזרה מהחטא, הרי הקדוש ברוך הוא לא חטא, למה צריך לשוב בתשובה? אלא כך, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ברא זה מלשון בר, מה זה בר בעברית? ברמית, חוץ, כמו בר מינן, חוץ ממנו. העולם הוחצן מריבונו של עולם, הוא היה כביכול בלוע במהותו התברך, ויום אחד ניתק את העולם ממהותו. למה הדבר דומה? כמו תינוק במעי אמו, נעים לו שם, הוא טובל במיץ החיים של אמא שלו, שומע את דופק הלב של אמא שלו, ניזון ממנה וכו', מאושר. ויום אחד הוא נפלט החוצה. אז כולם מוחאים כפיים, מזל טוב, מזל טוב. יש רק אחד שבוכה, התינוק. למה הוא בוכה? הוא לא יודע מה יהיה איתו. עד עכשיו הוא הכל כולו בלוע כאיבר מאיברי אמו, ניזון ממנה, חם לו, נעים לו, עכשיו הוא נזרק החוצה, הוא לא יודע מה יהיה איתו, הוא בוכה. מיד האמא מכינה עליו ומתחילה להעניק אותו, וככה היא מחברת אותו לחיים, מזרימה לו כוחות חיים. אחר כך תעמוד לו על הראש כל החיים, לדחוף אותו, לעודד אותו, לדרבן אותו, זה התפקיד של האמא, נכון? בדיוק בדומה לכך, אחרי שהקשרו ברא את העולם, כלומר בר, יחצין את העולם ממהותו, מיד הוא חוזר אל עולמו. כלומר, התנועה הזו ממהותו יתברך עד העולם, השפע האלוקי הזה, זאת התשובה. עכשיו, אותו שפע, כל מה שהוא פוגש בדרכו, זה גורם לו פיתוח, קידום, שכלול, התפתחות. כלומר, אם השפע הזה פוגע בפרח, הפרח יצמח ויתפתח. השפע הזה יפגע במדע, המדע יתפתח. יפגע באומנות, האומנות יתפתח. וכן על זה הדרך. פוגע בחברה, החברה מגיעה לסדרים יותר מתוקנים וכו'. בין היתר, הוא גם פוגע באדם. אלא מה ההבדל? כשהוא פוגע בפרח, זה בכפייה מוחלטת. הפרח לא יכול להגיד, אני לא רוצה לגדול. עצם המפגש של אותו שפע אלוקי עם הפרח גורם לו לגדול. חז"ל מבטאים זאת בצורה מטאפורית, אומרים שאחרי כל פרח וכל שיח יש מלאך שעומד מאחורה, שמכה בו ואומר לו גדל, גדל, גדל. אל תחפשו שם המלאכים, זאת מטאפורה, זה בא לומר שיש דינמיות מתמדת, יש שפע אלוקים מתמיד שגורם את פיתוחו של עולם. יוצא אם כן, שכל ההתפתחות העולמית בכל התחומים, במדע, בטכנולוגיה, בכלכלה, בצבאיות, כל מה שאתה רוצה, באומנות, ברפואה, הכל זה פרי אותה תשובה אלוקית. התשובה האלוקית הזו, השפע האלוקי הזה, הוא עומד ביסוד
התקדמות של כל עולם בכל תחומיו. כלומר, תיאורת דרווין היא לא חידוש עבורנו, ידענו על פי חוכמת הרזים שהעולם הוא התפתחותי, פרוגרסיבי, הוא לא בבת אחת. עכשיו, לעומת זה יש את האדם שגם הוא מקבל את אותו שפע, אבל פה מתחיל ההבדל, שאחרי שהשפע פוגע בו זה עליו להחליט מה לעשות עם השפע הזה. האם לתת לו לחדור לתוכו ולחולל מהפכה של טוב, או לדחוק לו את הדרך ולזרוק את זה בתת מודע ולא לרצות להתייחס. אבל גם שאדם מהרער בתשובה, זה לא בא ממנו. זאת אומרת, האדם הוא לא שדרן, המוח שלך הוא לא שדרן, הוא רק אנטנה שקולטת. השדרן זה ריבונו של עולם. הקדוש ברוך הוא משדר עליך שפע אלוקי. כשהוא פוגע בפרח זה גורם מיד צמיחה ופיתוח, כנן במדע וחוגר. כשהוא פוגע באדם זה מתרגם למחשבה. איזה מחשבה? אדם שפר מעשיך, תתקדם, תשתכלל, ולאו דווקא בתחום הדתי, בכל תחומי החיים, בספורט, במדע, בכלכלה, בכל תחומי החיים אתה נדרש להתקדם כל הזמן. יש דחף אלוקי מתמיד שגורם לאדם את החשק להתקדם. אבל שוב, הוא יכול להחליט להיות עצלן ולא לרצות לשמוע את הכל הזה. הוא מדחיק אותו. אז מה הוא עושה לרוב? פול ווליום, מוזיקה, ככה הוא לא שומע. כדי לא לשמוע את הקול הפנימי הבוקע מתוך נשמתו שאומר לו גדל, שפר מעשיך, תתרחק מהכיעור, מהלכלוך וכו', שזה תורדני הכל הזה, אז הוא שם קול יותר חזק מבחוץ. זה מה שנקרא תרבות רעש, שבה כולנו חיים בדורנו הזה, הכל רועש וגועש, מוזיקה רועשת, סרטים אלימים, קניונים רועשים, כל זה לא במקרה. אדם נוסע במכונית פול ווליום, שחס וחלילה לא יהיה לרגע אחד לבד עם עצמו ושהקול הזה יטריד אותו. ככה זה מי שבוחר ברע. מי שבוחר בטוב, הוא מקשיב לקול הזה, הוא נותן לקול הזה לחולל מהפכה של טוב בתוך אישיות. טוב, אז הבאתי פה שתי פסקאות, זאת אומרת שספר אורות התשובה זה הספר הכי חשוב של הרב קוק, אבל אפשר ללמוד את הכל בשעה אחת. אז בחרתי שתי פסקאות. הפסקה הראשונה היא תדבר על התשובה הקוסמית הזו שדיברנו, התפתחות הכל. הפסקה השנייה היא תשובת האדם. בסדר? עד כאן הכל ברור? שאלות? נראה לי חשוד. או שאתם לא מבינים כלום, או שאני גאון בהסברה, זה הכל ברור. שאלה. עכשיו אתה מרגיע אותי. השפע האלוקי מלמעלה למטה, היא לא בהכרח תגרום לטוב, כי פשוט תיתן לאדם להתקדם או למדע להתקדם, אבל היא יוכל לפעול להתקדם בטוב או ברע, או בכלל התקדם שלה היא... להתקדם זה תמיד טוב, אין להתקדם לרע, רע זה נסיגה. לא, אבל אולי הבן אדם עושה... אם אתה לא יודע הלכה, בגדול אני אומר, קריטריון לדעת מה הוא טוב ומה הוא רע, תוספת מציאות זה טוב, החסרת מציאות זה רע. כשהרשחו ברא את העולם, על כל בריאה ובריאה אומר והנה טוב, והנה טוב, והנה טוב. הגדרת הטוב, תוספת מציאות. למשל, גרמתי לך לחייך, אתה חי יותר, זה טוב. גרמתי לך לבכות, זה רע. הוספת חיים לעולם מבית התינוק, זה טוב. רצחת בן אדם, זה רע. תוספת חיים, תוספת מציאות, זה טוב. כן, אבל אם השפע יורד סתם על איזה במה אחד שעושה מלא סרטים, והסרטים האלו גורמים למלא רע, נגיד. השפע הוא בא, הוא דורש ממנו לקדם את האומנות, והוא בבחירתו הרעה, הוא משתמש באומנות למטרות רעות, אבל השפע הוא קורא לטוב. אז יש שפע לרע כאילו? לא, השפע הוא טוב, השאלה איך הוא מתרגם. חשמל הוא טוב, אתה יכול להשתמש בחשמל כדי להרוס את המציאות, אבל חשמל הוא טוב. טוב, אז בוא נראה את זה קודם כל בפסקה הראשונה. הנה, התשובה הכללית. אז מה מגדיר מה זה התשובה הכללית? שהיא עילוי העולם ותיקונו. בסדר? זה ברור? העולם כשהוא נברא הוא במצב ראשוני ביותר, גולמי ביותר, והוא הולך ומתפתח.
התפתחות טכנולוגית, היום תראה, יש לך מזגן, נעים וכו', פעם היה חם, פעם לא היה חשמל, פעם לא היה אש, פעם לא היה כלום. בקיצור, העולם הולך מתקדם. עילוי עולם ותיקונו, זה התשובה הכללית. התשובה הפרטית, הנוגעת לאישיות הפרטית של כל אחד ואחד, וכל אחד יודע מה חולשותיו, מה נפילותיו, והוא צריך לטפל בהם. עד כדי דקות הפרטים של תיקוני התשובה מיוחדים, כל אחד לפי הקלקול שלו יש לו תיקון מתאים לכך, שרוח הקודש יודע לפרטם לפרטים היותר בודדים. רוח הקודש, הכוונה הנבואה שבמעמד הר סיני גילתה לנו מהו הטוב ומהו הרע, וממשיכה על ידי רבנן ותלמידיון ותלמידי תלמידיון לאורך כל הדורות. אותו רוח הקודש הוא בא בפרטי פרטים להגדיר לנו מהו טוב ומהו רע, וכשאתה במצד של רע איך לתקן את אותו רע. אתה יודע? ומה המשפט העיקרי? שרוח הקודש לא יפרטם פרטים יותר בודדים, אין ביחד תוכן אחד. כלומר, אל תסתכל על המציאות בצורה דואלית. יש אנשים שחושבים, יש העולם, עולם מדע, עולם כלכלה, עולם אומנות, זה מתנהל מאליו. ויש עולם אלוהי. מה זה עולם אלוהי? בית כנסת, בית מדרש, מצוות, מזוזות, זה עולם אלוהי. זאת הסתכלות נוצרית. ומלכותו בכל משל. מלוא כל הארץ כבודו. כל מה שזז בעולם הוא תוצאה של הדחף האלוקי. ואין שום הבדל בין התפתחות טכנולוגית, מדעית, צבאית, כלכלית, לבין התפתחות מוסרית, דתית. הכל נובע בדיוק באותו מקור. אותו דחף שהוא במקרה פגש באיש מדע, זה גרם לו להתפתח במדע, פגש באיש צבא, זה גרם לשכלל את מערכות הביטחוניות של אותה מדינה, פגש באדם פשוט שבלבטיו בין טוב לרע, אז זה גורם לו יותר לרצות לשפר את מצבו המוסרי. אבל זה אותו שפע בדיוק, ולא להסתכל בצורה דואלית כזו. מציאות אחת, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. אנחנו מכריזים כל הזמן. אז לא די להכריז את זה באופן מכני, צריך לחיות את זה בתפיסת עולמך. כשאתה אומר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אתה מתכוון לומר שיש רק בעל הבית אחד על המציאות כולה. והקדוש ברוך הוא איננו נשיא כבוד של היהדות, אלא הוא ריבונו של עולם. כל העולם כולו, על כל התפתחויותיו וכל תחומיו, הוא כתוצאה מאותו דחף אלוקי של ריבונו של עולם. ככה צריך להסתכל על המציאות. אחרת אתה עובד עבודה זרה. יש שחושבים ככה. יש אלוהים, יש את השטן. יש אנשים שמתיימרים להיות אנשים דתיים. הם אומרים, למשל, מדינת ישראל זה מעשה שטן. כאילו השטן יש לו אוטונומיה. כמו שיש מדינת ישראל ויש את הרשות הפלסטינאית. אז יש מדינתו של ריבונו של עולם, זה עולם הקודש וכו', וכל החטאים, כל הנפילות, השטן מחליט. אז יש שני אלילים. טוב, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. זה הדרך השלילה, אבל לא? המשפט הזה. מה זאת אומרת? שאני אומר השם אלוקנו, השם אחד. כלומר, אין בלתו ואין זולתו. אין דבר אחר, אין מקור חיים אחר, אין דחף אחר. אין תיאור, אי אפשר לתאר. לא, זה לא בא לומר את זה. יש בא לומר שהוא אחד, אין שני ישויות. אתה יודע? הוא בא להגיד שהוא לא רבים. נכון, הוא לא רבים. אז אין שני כוחות שמנהלות את המציאות. כוח אחד. ולכן ככה אתה צריך להתייחס. כלומר, זה צריך להסב לך שמחה. כשאתה רואה למשל בניינים נבנים בארץ ישראל, כבישים צלולים, מדע מתפתח. באותה צורה, כמו שאתה שומע על הבן דוד שלך שעד עכשיו היה רחוק מתורה ומצוות, עכשיו התקרב לתורה ומצוות. יותר חיים מופיעים בו. גם פה יותר חיים מופיעים בו. חיי השם מעוניינים שהעולם יתוקן ולא יישאר במצב חרב. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא היה יותר מצב חרב מאשר בנוי. השם ברא חיטה. חיטה אי אפשר לאכול, צריך לטחון, לעשות מזה עוגות. אשר ברא אלוהים, לעשות. כשהקדוש ברוך הוא ברא חומר גולמי ראשוני, ואדם עושה, ועשתה את הציפורניה, הכוונה משכלל. כשאתה משכלל את העולם, אתה שותף לקדוש ברוך הוא בקידומו של עולם, אתה עסוק בתשובה. אתה יודע? עוד שאלה. כן. דיברת על בריאת העולם. אז השאלה שלי, אם העולם, כאילו, הוא נברא
אי סדר לסדר או מי עין ליש? כשאנחנו אומרים יש מעין, זה קצת יומרני, כאילו אנחנו היש והוא עין. כאילו הוא יצר מכלום. אנחנו יש מיש הכי גדול שיש, אלא שהוא כל כך גדול שאין לנו בו כל השגה. זה מה שאנחנו מתכוונים לומר, עולם נברא יש מעין. הכוונה יש, שאני משיג, מעין השגה. זה כל כך עליון שתפיסתי לא יכולה להגיע לזה. זה תפיסה בכלל. אין לנו שום תפיסה במהותו התברך. אז הוא היש הכי גדול, וממנו נולדות כל הבריאות כולן. טוב, נמשיך. וכן, עכשיו הוא יפרט. כל אותן תיקוני התרבות שעל ידם העולם יוצא מחורבנו. דוגמה, סדרי חיים חברתיים וכלכליים. מה זה אומר, סדרי חיים חברתיים וכלכליים? אתם דוגמאות. למשל, קופת חולים. זה נראה כל כך מובן מאליו, קופת חולים. עד לא מזמן, מי שלא היה לו כסף, היה מת. אדם מזדקן, הוא חולה. מי שהילדים טובים, שלמו לרופא. ואם לא, או הילדים עניים, ימות. באה החברה, אומרת זה לא פייר. האדם הזה פעם הוא היה צעיר, והוא תרם רבות לחברה. וכל מה שיש עכשיו, זה בזכות המעמד שלו. אנחנו חווים לו. צריכים לעזור לו. נכון? אז כל אחד, כל חודש, שם קצת כסף בקופה. ככה כשקורה אסון למישהו, יש כסף בקופה להציל אותו. קופת חולים. ביטוח לאומי. פנסיה. כל זה זה סדרי חיים חברתיים מתוקנים, שהם לא תמיד היו. פעם מי שהיה חלש, הסתדר, שימות. החברה חזרה בתשובה, מבינה שלא הופך. אדם הזה הוא עבד את אתמול, עכשיו נגדל לו הרגל, הוא לא יכול לעבוד, מה ניתן לו למות? הוא תרם יחד איתנו לבניין העולם. אנחנו מחזירים. איך מחזירים? כל חודש כולנו שמים משהו. יקרה לי צרה, יש כסף בקופה. יקרה לך צרה, יש כסף בקופה. זה חברה. התיקון החברתי הזה, זה תשובה. זה תשובת החברה. אתה יודע? כלכליים, כסף. זה נראה מובן מאליו כסף. לא תמיד היה כסף, אתם יודעים? פעם היה מה שנקרא סחר חליפין. מה זה סחר חליפין? אני מביא תרנגולת. אתה יכול לתת לי חלב? אתה אומר לי לא, אני לא אוהב פסח. דופק לדלת של השכן. אתה יכול לתת לי חלב תמורת תרנגולת? לא בא לי תרנגולת. זאת אומרת, עד שיהיה תזמון של אותם צרכים, שדווקא אתה צריך חלב והוא דווקא צריך תרנגולת, מסובך מאוד. ימצאו כסף, עובר לסוחר. בתשובה, החיים הרבה יותר נוחים, הרבה יותר קלים. ומאז התפתח עם כל מיני טרנזקציות כלכליות וכולי, העולם קל מאוד היום. כל זה תשובה. זאת לעשות את החיים יותר טובים, יותר נעימים, יותר נגישים. זה יותר הופעת השם בעולם. ההולכים ומשתכללים, אז כל הצדדים האלו, אם תיקוני כל חטא ואבון מחמורים שבחמורים הדקדוקי סופרים ודעות חסידות היתר מופלגות, מצד שני, בצד הדתי המוסרי של האדם, שהוא משפר את מעשיו, את מידותיו וכו', כולם עושים חטיבה אחת. ככה יש להסתכל על כך. ולא עוד פעם באופן דואלי, יש את זה ויש את זה, ולא קרב זה לזה. זו אותה מציאות, הכל נובע מאותו מקור. ואינם מנותקים זה מזה, וכול הוא לחד אתר סליקין, כולם מכוונים לאותו מקום, כולם מוסיפים הופעת השם בעולם. עד עכשיו זה ברור? כן? טוב, עכשיו ניכנס לתשובת האדם. לפני שניכנס לפסקה, אני אשאל אתכם, אם עשית חטא ועכשיו אתה עושה תשובה, ונמחק, זה בא לא קיים, או שזה כדי שתרגיש טוב, האם מציאותית זה שינה או סובייקטיבית זה דרך להרגיש טוב עם הבעיה? אדם רצח, בסדר? עכשיו הוא עושה תשובה. זה משנה רטרואקטיבית את המציאות? המציאות לא, את ההרגשה שלו זה משנה. אתה אומר ההרגשה, כלומר זה בלוף. תמיד ישאר מה שהוא עשה. אתה אומר זה בלוף. לא בלוף. וזה מה שאתה אומר. לא, אתה מתבייש. תגיד, בפה מלא מה שאתה חושב. אתה אומר, זה רק בשביל ההרגשה שלו. הרפאיה. אי אפשר, הרצח לא יעלם. נכון, מה שאתה אומר. אתה צודק.
אז למה אתה עכשיו בתשיבה? זה בלוף? אוהב לא. צריך להצטער, אם אתה מצטער על מה שאתה עושה. ומה זה פרויקט? זה שאתה מצטער. המת יקום על הרגליים וישתול אותי אלמנה, ובניו לא חיו 20 שנים בתור יתומים? זה קבלה לעתיד, שדבר כזה לא יקרה שלו. קבלה לעתיד זה לא תשובה. תשובה זה מתנחם על העבר ומקבל על העתיד. כלומר, זה מאוד חשוב מה שאתה מעלה עכשיו. אם אדם כל חייו היה רשע, בגיל 50, אדם קיבל איזה בלוק על הראש, למה קרה לו, פתאום הוא מתעורר, הוא מחליט למחרת להיות צדיק גמור. הוא בעל תשובה? מה אתם אומרים? הוא בעל תשובה? לא מתחרט. לא מתחרט? לא. לא, לא. 50 שנים עשיתי חיים, מכאן ולך אני דתי. לא. הוא בעל תשובה? הוא לא חושב שמה שהוא עשה לא בסדר. הוא לא בעל תשובה. יכול להיות שהוא יחזור יום אחד כי זה יבוא לו שוב. עזוב, עכשיו, הוא בעד תשובה או לא בעד תשובה? לא בעד תשובה. זאת אומרת, יגיע לעולם העליון, ייכסרו אותו ל-50 שנות רשע, ויתגמלו אותו ל-50 שנות צדקות. אבל הוא לא בעד תשובה. בעד תשובה זה אדם שמתנחם, מצטער על מה שהוא עשה. מה זה מצטער? זה לא דקלרציה. הנני להודיע לפני ריבונו של עולם שאני מצטער, זה אבלים. כלומר, אתה אומר לריבונו של עולם, לו יכולת להכניס אותי למכונת הזמן ולהחזיר אותי לאותה נקודה, ואני עומד לעשות את המעשה הזה הנורא שעשיתי, אני מעדיף לשים את הראש שלי הגיוטינה ולא לעשות אותו. אני שונא את זה בשעת נפש, את המעשה הזה. זה לא אני. רק ככה זה תשובה. אם לא, זה לא תשובה. עכשיו שהגדרנו מהי התשובה, אני שוב שואל אותי, זה משנה את המציאות או זה רק כדי להרגיע אותו שלא יחיה עם מתחים נפשיים? מה אתם אומרים? זה משנה את המציאות לעתיד. לא, על העבר אני שואל. העבר לא משתנה. אתה אומר מה שאומרים הערבים, אליפט מת. מה שעבר מת, אין מה לעשות. זה משנה את התפיסה שלו. בפועל ברור, איך זה ישנה בפועל? זה משנה רק את הבחינה האנושית, זה לא נראה לנו שזה משנה משהו. נו. אבל זה אולי יש משהו מיסטי מעל, משהו... זה ברור, ההרגשה שלו משתנה, כל התפיסה שלו משתנה, הוא מצטער על משהו עשה. לא, שאלה אם משהו בשמיים משתנה, קשה כל משהו. טוב, בקיצור, בואו נסכם כל מה שאמרתם, אתם לא מאמינים בתשובה. אגב, אתם לא היחידים. יש כמה מיליארדים כמוכם. מן הסתם ראיתם סרטים של נוצרים. אני ראיתי כשהייתי קטן. אדם עשה כל מיני עבירות, הוא מגיע לכנסייה, יש שם ארון עם שתי דלתות, פה עומד הכומר, פה עומד החוטא, ויש וילון ביניהם. אז אני הקורא, עשיתי כך וכך, טוב, $50, מתכפר לך. כן, אבל גם נאפתי עם השכנה, אמרו, וואללה, איזה מסובך זה, בלי $500. כן, אבל אחר כך הבעל הגיע, זה לא כל כך מצא חן בעיניו, והייתי בלחץ, חצרתי איתו, אולה, $5,000, והתקפח. עכשיו, למה עשו את הצחוק הזה? כי הם לא מאמינים. כלומר, נוצרי מצוי, קם בבוקר, מסתכל בכיס. יופי, היום יש לי תקציב ל3 עבירות. נלך לכומר, נשלם לו, וימחק. עכשיו, זה נעשה בסתירה כזו, אבל למעשה זה אומר שהתשובה זה קשקוש. זה המצאה של יהודים. מה שהיה אי אפשר לשנות, זה קשקוש. היהודים יש להם כל מיני רעיונות מוזרים, לכן נעשו מזה צחוק, ואם כבר צחוק נעשה מזה כסף לכמרים השמנים. בסדר? אבל תכלס, אתם חושבים בדיוק כמו הכמרים השמנים, לא, כמו לא... מיליארד נוצרים, וכמו עוד כמה מיליארדים של אנשים שלא מאמינים שאפשר רטרואקטיבית לשנות את המציאות, ולא רק להרגיע את עצמי מבחינה רגשית, לשנות לחלוטין את המציאות. לעתיד, לעתיד. אנחנו מאמינים שיש רטרואקטיבית. אמרנו לעתיד זה משהו. רטרואקטיבית. את המציאות כרגע אפשר לשנות, את העבר אי אפשר לשנות. אז היה כדאי להגיע רק בשביל זה. עוד רבע שעה אתם תבינו איך זה עובד. זה סוד, אתם צודקים? זה לא דבר גלוי. רציונלית אפשר להבין, כי הקושה שלך עומדת. רצחתי בן אדם. לא, דפקתי פה על החזה, הוא יקום על הרגליים, ואשתו כבר לא אלמנה, ובניו לא יתומים. מה זה הבלוף הזה? זה קושה מספיק מגרה.
בטקסט. ההוויה, מה זה הוויה? המציאות. מאיפה המציאות חיה? מהווייתו התברך. לכן קוראים לזה הוויה. אומר הרמב״ם, הכל נמצא מהמיטת המצאו של הקדוש ברוך הוא. כל מה שקיים קיים בגלל הקיימות האלוקית הנמצאת בתוכו. זה ברור? ברור לכם הדבר הזה או שצריך לפתח? הקוס הזה, שהוא זכוכית, בנוי ממולקולות, מולקולות מאטומים, אטומים ופרוטונים וכו' וכו', בפנים אנרגיה ובפנים מה? אלוקיות. אם אני אסלק את האנרגיה מהקוס הזה, מה נשאר? כלום, נגוז. עוד יותר פנימי, אלוקי. הוא מלכותו בכל מה שנה, ואתה מחיה את כולנו. כל מציאות נמצאת רק בגלל שהממציא נמצא בתוכה. ואם הכרחו יסלק את מציאותו, הרי שאותו מצוי כבר לא מצוי. זו השורה הראשונה של יד החזקה של הרמב״ם. לכן אנחנו קוראים לכל מציאות היום הוויה, שזה י' כ' ו'. מה זה י' כ' ו'? מה זה אומר י' כ' ו'? זה פועל. יהווה. זאת אומרת, יגרום להיות. כל דבר הווה בגלל שהוא גורם לו להיות. ואם הוא מסתלק, הוא כבר נעלם. טוב, אז ההוויה, המעשה הבחירי של האדם, יש מעשה שאינו בחירי? שהוא לא שולט עליו. מה, למשל? כל מעשה הוא בחירי. מעשה, כן. אנחנו לא ערבים. ערבים טוענים שיש פטליזם, דטרמיניזם, מכתוב. אנחנו אומרים, אדם הוא חופשי לחלוטין. כל מה שאתה עושה זה רצונך, ואין שום גורם שגרם לך לעשות את זה. יש נטיות התחלתיות, יש דחפים, אבל אתה שליט לחלוטין לעשות א' או לעשות ב'. אז כל מעשה הוא בחירי. אני יודע שיש תמיד ניסיון לתרץ את עצמו בכל מיני גורמים חיצוניים. אני ככה, כי ההורים שלי יהיו כאלו, כי אבא שלי הרוצח, כי זה וכו וכו וכו. יש אנשים שנולדים עם תכונות יותר... נכון. אז זה יותר המאמץ. ולפום צער האגרה. זה לא כל כך חוב. השכר הוא לפי המאמץ. אבל אתה יכול. אין שום מצב, שום מציאות, שום נתון שאתה יכול לשנות. הכל תלוי רק ברצון שלך. אז כל מעשה הוא בחירי. ברור? ההוויה, המעשה הבחירי של האדם ורצונו הקבוע הנם שלשלת אחת גדולה שמעולם אינם ניתקים אחד מחברו. תכף הוא יסביר. חפץ האדם קשור במעשיו. גם המעשים של העבר אינם ניתקים ממהות החיים והחפץ ממקורו. כיוון שאין דבר מתנתק לגמרי, יש ביד החפץ להטביע צביון מיוחד גם על המעשים שעברו. מה הוא הסביר לנו פה? בניגוד למה שאמרתם עד עכשיו, יש שחושבים שאדם מתנועע על ציר הזמן מגיל 0 עד גיל 120, הוא משאיר אחורה את מעשיו ולא קשר איתם. למה הדבר דומה? כאילו אתה נוסע על רכבת, אחרי זה על פסי הרכבת, ומדי פעם דרך החלון אתה זורק מכנסיים, חולסות, נעליים וכו'. עכשיו אתה נמצא 10 קילומטר קדימה, אין לך תפיסה בחפצים האלה, אבל כן, אין לך קשר איתם. אז אדם עלול לחשוב בצורה כזו, שכל המעשים שהוא עשה, הם זרוקים פה ושם בשטח, ועכשיו הוא נמצא 10 שנים קדימה, אין לו שליטה על המעשים האלה. כלומר, ברור לך שלמעשים של ההווה ושל העתיד יש לך שליטה. אתה יכול להחליט מחר כן לפגוע בחבר או לא לפגוע בחבר, נכון? כנ"ל ברגע עכשיו, אונליין, אתה יכול להחליט. כלומר, הרצון שלך, יש לו שליטה על המעשים שלך, של ההווה ושל העתיד. מה לגבי העבר? רציתי לרצוח. עכשיו הוא מת. נו, אני יכול לשנות את הרצון הזה? הלך. נמצא 10 שנים אחורה, אין לי מכולת הזמן לחזור אחורנית. טעות בידך. כל המעשים שלך קשורים אליך תמיד. בינך מתנתק מהם לעולמים. יתרה מכך, האישיות שלך היא סך של כל המעשים, כל הרשמים, כל התגובות שהיו לך עד כה. אתה נראה כפי שאתה עכשיו, זה תוצאה של כל החוויות שחווית ואיך הגבת אליהם וכל הידיעות שקלטת וכו', זה אתה. כלומר, הכל נמצא בתוכך ולא זרוק פה ושם בשטח, ואתה מחובר למעשיך כל הזמן ואתה ממשיך לרצות בהם. עכשיו, ברגע שהבנת את זה, הבנת את הכל. למה? הרי אתה מבין
שהרצון שלי הוא יכול לשנות צבע של המעשה. אני אסביר את עצמי. אם למשל אתה רואה בן אדם שמחזיק מטבע ושם ביד של חברו, מה זה? אתה אומר צדקה, כי אתה בחור טוב. יכול להיות צדקה, יכול להיות פירון חוב ומקולת, יכול להיות שוחד. אותה תמונה בדיוק, יד מחזיקה מטבע, שמה ביד של חבר. יכול להיות מצווה, יכול מעשה נוטרלי, מעשה חולין, הוא יכול להיות עבירה. מה שינה את המהות של המעשה? המחשבה. את המעשה הוא אותו מעשה, ולעולם המעשה הוא נוטרלי. מה שקובע את ערכו של המעשה זאת המחשבה. המחשבה והרצון הם נותנים את הצבע למעשה. עכשיו בואו ניקח דוגמה. אני לא מסמפת אותך, אז אני מתכנן מחר בבוקר לזרוק לך מטבע בפרצוף בפני כולם כדי לבזות אותך. או תראה איזה דלפון, הוא צריך כסף. וכל הלילה אני מבשל את זה וכולי וכולי. אני רשע. כל המלבים ולחברו ברבים, כאילו הוא רצח אותו. עדיף לזרוק את עצמו לכבשן האש ולא ללבים ולחברו ברבים. אבל אני רשע. אתה מעצבן אותי, אני רוצה לבזות אותך. אז הנה, מחר ב-10 בבוקר שכולם יתכנסו, אני מתכנן לזרוק לך מטבע ביד וככה לבזות אותך. כלומר, בשעה 10 מתוכנן מעשה עבירה. בבוקר אני קם עם רוח אחרת. זה לא יפה, יהודי ככה, אני מבייש אותו מפני כולם, לא מתאים וכו'. אבל אתה יודע מה, אם כבר הכנתי 10 שקל בכיס, אני אתן לו. אבל לא כדי לבזות. עד רבה, כדי לעזור לו, כי אני יודע שהוא זקוק. אז אתה רואה את אותו מעשה בדיוק, אותה צנה בפני אותו ציבור, שהיה אמור להיות מעשה תמה, הפך להיות מעשה קדוש. מה השתנה? כלום לא השתנה במעשה. המחשבה שלי השתנתה, והשינתה את מהות המעשה. אותו מעשה בדיוק. עזוב לזרוק, גם אם לא הייתי זורק, הייתי עושה כאילו באדיבות חבבה נותן לך כדי שכולם יראו שאתה הדלפון, וזאת הייתה הכוונה שלי. אותו מעשה בדיוק, אותה תמונה, אותו סרט שהיה צבוע בשחור, עכשיו צבעתי אותו בירוק, הוא הופך להיות כולו קודש. כלומר, אתה מבין שלגבי העתיד אתה יכול לשנות את הצבע של המעשים. כן, לגבי ההווה, באותה שנייה שהתכוונתי לזרוק לך את המטבע ביד, אני מתחרט ואני רוצה להטיב. מה לגבי העבר? אז אם אתה אומר שאין לי כל קשר עם המעשים של העבר, אין לי שליטה, אי אפשר לשנות. אם אתה אומר שכן אני כל הזמן מחובר למעשים שלי, בכל רגע נתון אני יכול לשנות רצון. עכשיו אני אתן לכם משל, אתם תבינו מהר מאוד. מחילה מכבודכם שזה רמה נמוכה של גיל הגן, אבל המשל הזה עובד מצוין. בוא נדמיין שהאדם למעשה כל מעשיו הוא גורר אותם איתו כל הזמן, ויש שני סוגי מעשים, נכון? מעשים רעים, מעשים טובים. אז נדמה את המעשים האלו לבלונים. מצד אחד בלונים אדומים, מצד שני בלונים ירוקים. אתה גורר אותם והולכים ומתווספים, כי כל הזמן אתה עושה מעשים. מיליארדים של מעשים אתה גורר ומתקדם יחד איתם. כי אמרנו, המעשים לא מתנתקים מהאישיות שלך. עכשיו נשכלל טיפה את המשל. בעצם הבלונים האלו, כשקניתי אותם, הם היו שקופים. חלק מהם ניפחתי בתוכם גז אדום, וחלק מהם ניפחתי בתוכם גז ירוק. וזה מה שעשה אותם לאדומים ולירוקים. אבל הם נטרלים. וכל בלון ובלון מחובר לפה שלי עם צינורית. עד עכשיו ברור המשל? יום הולדת שמח. טוב, עכשיו אני מסתובב אחורה. אני רואה בלון אדום, כלומר עבירה. אני עושה... הבנתם את המשל? אני מוציא את הרצון הרע ומכניס בו רצון טוב. וככה זדונות הופכים לזכויות. כלומר, אותו מעשה שעשיתי אז, שכוונתי הייתה לרעה, מהכוונה הזו אני חוזר, לא רוצה אותה, דוחה אותה בשעת נפש. אני שונא את הכוונה הזו, את המחשבה ואת הרצון הזה. המעשה, כפי שאתה אומר, אפשר לשנות.
אבל הכוונה של המעשה אפשר לשנות, וזה עיקר החיים, הכוונות והמחשבות. כלומר, פה אני רוצה לחדד, שרצחתי בן אדם, מה הקטסטרופה? שהוא מת או שאני רצחתי? הוא מת. לא, הרבה אנשים מתים כל הזמן. אחד מחליק על בננה, אחד תאונת דרכים, אחד חודף כדור, הרבה אנשים מתים. זאת מה מזהם את המציאות? מהי התאומה? המחשבה שלי שהולכת בניגוד לרצונו של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לא תרצח, ואני אומר תרצח. המחשבה השלילית הזו, זאת התאומה. זה החטא. עכשיו, לא כל מחשבה היא כבר חטא. היא כבר מתחילה לחלחל רע בתוך האישיות. אבל כשהיא כל כך חזקה עד כדי שהביאה אותך לידי מעשה, זאת מחשבה בשלה מספיק כדי לזהם אותך ולזהם את כלל ישראל ולזהם את העולם כולו. המחשבה הזו היא התאומה. עכשיו, המחשבה הזו אני מוחק אותה. היא כבר לא קיימת. זמן אותה, בן אדם מת. אבל אני לא רוצח. הוא מת ואני לא רוצח. התאומה הסתלקה. אתם מבינים? קשה לך להבין. כן, אבל זה... בלונים זה מובן? המשל שבל מובן? זה סודת השולה. כלומר, אני חוזר מהמחשבה. אני שונא את הדבר הזה, לא רוצה בו, מעדיף למות מאשר לעשות אותו. אז זה לא אני. זה לא חלק אינטגרלי מהאישיות שלי כבר. הוצאתי את הרעל הזה מהאישיות שלי. הוא לא נמצא בי. עכשיו, יש אדם שמת. הרבה אנשים מתים בעולם. עכשיו, מן הסתם, אם אני באמת מתחרט, אז אני ארגיש חוב כלפי אשתו, כלפי ילדיו, וכל חייו אני ארגיש חוב ואני אנסה לעזור להם. אבל זה לא קשור. בעובדה שברגע שאני התחרטתי חרטה עמוקה, אני כבר לא רוצח. אין בי את הקטם הזה במציאות. שיניתי רטרואקטיבית את ההיסטוריה שלי. מסתכלים בי ברנטגן, אין חטא של רצח בתוך האישיות שלי. נמחק. תמיד צריך להתרגל. עיקר המציאות היא מחשבה. עיקר המציאות היא רצון. המעשה הוא רק מדד לעוצמת הרצון. זאת אומרת, יש רצון רע שמתחיל לבצבץ, הוא גם מתחיל לחלחל רעל באישיות, אבל הוא לא עד כדי כך הרסני. הרהורי תשובה, הרהורי עבירה קשים מעבירה וממחזל. כלומר, אתן לך דוגמה. יש אדם, כל הלילה הוא מתכנן איך לרצוח את השכן ממול. הוא רק יפתח את הדלת, אני אדקור אותו. בסדר? הנה בבוקר, הוא פותח דלת, הוא בא לרצוח, מחליק את בננה, מפספס. זה ציור ראשון. ציור שני, אדם טוב, אוהב את השכן שלו, אין לו שום דבר נגדו. לוקח את הסכין, כי הוא רוצה ללכת לקטוף ירקות בגינה. מחליק על בננה, דוקר לו את הסכין בלב והורג אותו. מי יותר חמור? ראשון. קשים עירורי עבירה מעבירה. הוא היה מוכן להרוג, בטעות הוא לא הרג. הוא לא רוצה להרוג, באונס הוא הרג. אין לו שום אשמה, אין שום רעל באישיות שלו. עכשיו, מחשבה לבדה שאיננה מסוגלת להוליד מעשה, סימן שלא מספיק בשלה עדיין. זאת אומרת, למה אנחנו כל כך מתייחסים בחומרה למעשה? כי מבחינתנו זה מדד לעוצמת הרוע שבאישיות שלך, שהנה היא מספיק בשלה כדי להוליד מעשה. אבל הקטסטרופה זה המחשבה והרצון. ולכן, אם עכשיו, רטרואקטיבית, אני מתחרט חרטה גמורה מהמחשבה הזו, מהרצון הזה ללכת בניגוד לרצון השם, אין בי יותר שום רע. כלום. אני טהור לחלוטין. עד כאן זה ברור? בוא נראה במילים. חפץ האדם בשורה שנייה. חפץ זה הרצון, בסדר? אין לך טקסט? יש פה עוד דפים, כך. דברים טקסט מסובך, אז בלי טקסט, משימה בלתי אפשרית. שורה שנייה, בפסקה השנייה. חפץ האדם, כלומר הרצון של האדם, קשור במעשיו. גם המעשים של העבר אינם ניתקים ממהות החיים והחפץ ממקורו של האדם.
עכשיו, כיוון שאין דבר מתנתק לגמרי, יש ביד החפץ להטביע צביון מיוחד גם על המעשים שעברו, כמו שעל על ההווה אתה יכול לתת צביון א' או צביון ב' לפי המעש, לפי הכוונות שלך. אנחנו אומרים הוא הדין לגבי עבר. עכשיו, זהו סוד התשובה שכל האנושות כולה לא מבינה, והנצרות עושה מזה צחוק, כי היא לא מבינה איך אפשר רטרואקטיבית לשנות את המציאות. עכשיו הסברנו שאפשר, כשהסברנו שהמציאות היא בעיקרה מחשבתית ורצונית, וזה כן ניתן לשנות, אז באמת התשובה היא משנה רטרואקטיבית את המציאות. זהו סוד התשובה שברא אותה הקדוש ברוך הוא קודם שברא את העולם. כלומר, עכשיו הוא מסביר מה זה התשובה, הרחיב את כוח היצירה הנפשית הרוחנית ביחוסה למעשים והוויה, כלומר המחשבות שלך ביחס למעשים שלך, עד שתהיה תופסת ברשותה גם את העבר. זאת לא רק את ההווה ואת העתיד, שזה פשיטה, כל אחד מבין שהמחשבות שלך יש להם השפעה ונותנות צבע כזה או אחר למעשים. החידוש שזה נכון גם לגבי העבר. עכשיו, למה אין אף כמידה כל זה? יש שחושבים שאם עשיתי עבירה, נגיד, לפני 10 שנים, מה זה אומר? שבתיק הפלילי שלי פה רשום שעשיתי עבירה. ואז אני אגיע לעולם העליון, אם אני יודע קצת לדבר טוב, שכנע את ריבונו של עולם, מבלף לו, הופ, ימחק. וזה מה שנותן תעוזה לאדם לחטוא. הוא אומר, לך תדע בכלל אם יהיה דיון, מי הלך לקבר והביא לנו חדשות, אתה יודע מה יש שם וכו' וכו'. בינתיים תן ליהנות מהחיים. אז תראו מה הרב אומר פה. הפעולה הרעה הולכת ומתגלגלת, מסבבת כיעור ורע, הפסד וכיליון. כשעשית עבירה, התחלת בהתפתחות סחטנית בישיבות שלך, וזה הולך ומתעצם ואוכל אותך מבפנים, חתיכות חתיכות. העבירה היא פעילה, זה חומר פעיל. זה לא יש וי בתיק הפלילי שלך ואז יטפלו בך בעולם הבא. עכשיו, ברגע הזה שעשית עבירה, בלעת, יש ערס של נחש שהקיש אותך, וזה הולך ומתפשט לך בכל אדם. וזה כל הזמן, הורס אותך, הורס את המשפחה שלך, הורס את כלל ישראל, הורס את האנושות, הורס את היקום כולו. כל עבירה שאתה עושה. הפעולה הרעה הולכת ומתגלגלת, כדור שלג. מסבבת כיעור ורע, הפסד וחיליון. עד מתי? כל זמן שלא הטביע הרצון עליה צביון חדש. באותו רגע שאתה משנה רצון, זה מפסיק את הכל. לא רק מפסיק את הכל מכאן ואילך, רטרואקטיבית. כלומר, עשיתי עבירה לפני 10 שנים, וכבר 10 שנים שהסרטן מתפשט לי בכל הגוף ואוכל אותי, ברגע שאני מתחרט על אותו רצון, הכל מפסיק. לא רק מפסיק עכשיו, כאילו לא קרה כלום. טוב, הכל נמחק. שאנחנו נלמד שיש שני סוגי תשובה. יש תשובה עילה ותשובה תתה. תשובה עליונה ותשובה תחתונה. תשובה תחתונה, שאדם עושה את הטוב ונמנע מלעשות את הרע, רק בגלל פחד. כלומר, הוא לא מזוהה עם הטוב. הוא לא אוהב את הטוב. הוא לא אוהב את ריבונו של עולם. אבל אין לו ברירה. הוא יותר חזק ממני. אז אני לא חוטא כדי לא לחטוף. זה כבר טוב. יש אנשים יודעים שיש הקדוש ברוך הוא, ויודעים שהקדוש ברוך הוא מעניש, ובכל זאת חוטאים. הוא לפחות לא חוטא מפחד העונש. תשובת התאה הופכת זדונות לשגגות. כלומר, זה מנטרל. תשובה עילאה, כלומר תשובה עליונה, שהרב קורא לה בפרק ראשון תשובה שכלית, כלומר, אתה מבין מה מגמתו של העולם, מה מגמתו של האדם, מה מגמתו של עם ישראל, ואתה משתלב באידאל האלוקי הזה, ואתה עושה מתוך דחף פנימי, מתוך אידאליזם בוער, מתוך הזדהות מוחלטת עם האידאל האלוקי. תשובה מאהבה כזו, תשובה הילאה, הופכת זדונות לזכויות. כלומר, מתברר למפרע שהעבירה שעשיתי לפני 20 שנה, שעכשיו אני מתחרט עליה, לא רק שהיא לא חילתה את כל גופי, זה כאילו בלעתי ויטמין לפני 20 שנה שהלך והתפשט וחיזק אותי. אנחנו אחר כך נסביר איך זה עובד. קודם כל, נניח את האקסיומות. עוד פעם, הפעולה הרעה הולכת ומתגלגלת, מסבבת כיעור ורע, הפסד וחיליון.
כל זמן שלא הטביע הרצון עליה צביון חדש. הטביע עליה הרצון צביון של טוב, מגלגלת היא עצמה טוב ונועם. על איזה תשובה מדובר פה? הילה. היא הופכת זדונות לזכויות. חדוות השם ואור. אז איך אפשר להפוך זדונות לזכויות? איך? רצחתי בן אדם. איך לעשות משהו טוב מזה? מכרתי את ארץ ישראל לגויים. איך יכול לעשות משהו טוב מזה? איך? מתוך זה אתה עושה דברים טובים. עוד פעם, תשובה זה לא רק מכאן ואילך. לא. אני רוצה לעזור לך. יש בהלכות תשובה לרמב״ם מושג שנקרא תוהה על הראשונות. מה זה תוהה על הראשונות? אדם היה צדיק גמור כל חייו. כל חייו עסק בחסד, מציאות נפש לעם ישראל, למד תורה, מצוות וכו' וכו'. והוא ויתר על הרבה הנאות מתוך דבקות בשם. שנייה לפני שמחזיר את נשמתו, הוא אמר, וואלה, בזבזתי את החיים שלי על הבנים. כל החבר'ה שלי עשו חיים, ואני קברתי את עצמי בועלה של תורה. חבל! אין בעיה. איך קוראים לזה? מכבדים את רצונו האחרון של המת. מוחקים לך את הכל. דילית. כך אומר רמב"ם. הכל נמחק, רטרואקטיבית. כי הרי אנחנו מסבירים כל הזמן שהמעשים הם ביטוי של הרצון. עכשיו אתה לא רוצה בכל זה, אז אין. הכל נמחק. וכן ההפך. אדם היה רשע מוחלט, היטלר, כל חייו. בשנייה האחרונה לפני שמחזיר את נשמתו מתחרט. חרטה עמוקה, אמיתית, כנה. והוא רוצה בטוב. לא מזכירים לו שום עוון כשהוא הולך לעולם העליון. הכל נמחק. כי בכל רגע נתון הרצון משנה את המציאות. בסדר? אז עכשיו אנחנו יכולים להבין עכשיו בקושי אחרי מה שלמדנו איך זה יכול לנטרל, אבל איך זה יכול להפוך, איך רע הופך להיות טוב. זה הוא מסביר בפרק אחר לקראת סוף הספר. זה בנוי על הבנה רזית שלמעשה אתה לא יכול לשים רגל לריבונו של עולם. כל מה שאתה עושה, גם דברים הכי נוראים שאתה עושה, בסופו של חשבון הקדוש ברוך הוא משתמש בהם לקדם את הטוב בעולם. הרמח"ל הוא מביא משל, משל האורלוגים קורא לזה. אז אתם יודעים מה זה אורלוג? זה שעון כזה דינג דונג בסרטים כאן, משהו ארון מעץ עם שעון. אז אתה פותח את הארון, יש שם מערכת של שיניים, גלגלי שיניים, וכולם מסתובבים אותו כיוון. יש למטה גלגל קטן שהולך בניגוד לכיוון של כל הגלגלים האחרים. אתה אומר, מי דחף את זה פה? זה נגד הכיוון. אתה לא מבין. וזה שהולך ככה, הוא מקדם את הגלגל הגדול לכיוון הנכון. כלומר, המעשים הרעים שאתה עושה, אתה תיענש עליהם, אבל הקדוש ברוך הוא משתמש בהם לקדם את הטוב בעולם. ואז תאכל אותה בריבוע. קודם כל תיענש על החטא שעשית, אחר כך בעולם העליון אתה תאכל את עצמך לנצח, כי אתה רצית ברע, בסוף הרע שלך קידם טוב. זה הגיהנום. אתה נשרף בפנים כל הנצח, שמה שרצית לעשות הלך בסוף בדיוק הפוך. כלומר, שאף אחד לא יחלום שיכול לשים רגל ריבונו של עולם. המטרה היא כבר מוגדרת מראש, בעולם הולך לטוב. יש שמסייעים לטוב להופיע, יש שחושבים למנוע את הטוב מלהופיע, אבל המניעה שלהם מדרבנת עוד יותר את הטוב. כמשל, החיסון. תינוק נולד, קטן, חמוד, מזריקים לו רעל, זה חיסון, בכמות, במינון נמוך. אז זה מרגיל את האורגניזם להיאבק נגד החיידק הזה. וזה מעצים אותו. כל המערכת החיסונית ככה היא בנויה. כשאתה עושה רע, אתה מחזק את המערכת החיסונית של כל העולם, והטוב הולך ומתגבר. אם נרצה להמחיש את זה יותר. למשל, ייתכן שאתה בחור טוב מאוד, עם המון רצונות טובים, והמון אידיאליזם, אז שאתה רדום. אתה עצלן. יש לך המון פוטנציאל לעשות טוב בעולם, אבל אתה עצלן. ופתאום בסביבתך, יש אדם מאוד רע, מחבל בכל, מעצבן אותך. אז אתה מתעורך. אתה נאבק נגדו, ואז כל הפוטנציאל החיובי שהיה בתוכך,
מי הוציא אותו לפועל? זה הוא. אז הוא זרה, נגיד, 10 גרם של רוע בעולם, אבל העיר 1,000 טונות של טוב שהיו בך. אז זה הגלגל הקטן, המנזר, המנובל הזה, שגרם לגלגל הגדול להתחיל להתנוער. וכך העולם בנוי. זאת הרשעים הגדולים שהם חושבים לחבל בטוב, אינם יודעים עד כמה הם תורמים לקידומו של הטוב. עכשיו תאמרו, טוב, יגיע לעולם העליון, מסתכל מלמעלה במרפסת על מסלול חייו, אומר ריבונו של עולם, תראה כמה טוב עשיתי בעולם, שלם, לך גיהני גיהנום. אתה התכוונת להשחית, לך גיהני גיהנום. אני סידרתי את זה לטוב, זה עניין שלי. עכשיו בוא ננתח. הסברנו שבעשייה שלך בחיים יש מעשים ויש כוונות. ומה העיקר? הכוונות, הרצונות, המחשבות. אם אנחנו מסתכלים עכשיו רטרואקטיבית על מסלול החיים שלך, כל מה שעשית, גם הדברים הטובים, גם הדברים הרעים שעשית, בסופו של חשבון קידמו טוב במציאות. אלא מה חסר? שהכוונה שלך הייתה רעה. אם עכשיו תשנה את הכוונה, תרצה בטוב, אתה מצטער צער עמוק וכן על כל המחשבות והרצונות הרעים, אז מה נותר לנו עכשיו בכיס? כוונה טובה ומעשים שהביאו בסופו של חשבון מעשים של טוב. בסדר? אתן לכם דוגמה אמיתית. היה בכנסת לפני כ-30 שנה חבר כנסת מהשמאל הקיצוני, לא אזכיר את שמו כי הוא כבר מת, שהוא לא כל כך אהב את הרעיון של ההתיישבות ביהודה ושומרון. למה? כי הוא רצה מדינה פלסטינית. עכשיו היהודים, כדי להגיע אז לבית אל, אלון מורה וכו', כל יום היו צריכים לעבור דרך רמאללה. עכשיו הם חוטפים אבנים וכדורים וכו'. אז הרבה פעמים היו מתפרעים היהודים, הופכים בסטות, עושים בלגן ומראים מי בעל הבית פה. עכשיו כל יום אומרים יהודים ומראים מי בעל הבית פה, זה מדכא את השאיפות הלאומיות של אותם תושבים. ותענה השרה, מה זה ותענה השרה? זה לא שהארץ עלה את הטוסיק. היא הייתה אומרת לה כל יום, אני הגבירה ואת השפחה, תפנימי, בעל הבית זה אני, אני שום דבר נגדך, אבל תפנימי שאני בעלת הבית, גם אם בינתיים אני הריון. אז ככה זה מדכא את כל השאיפות הלאומיות. אז הבזיק לו רעיון מבריק, אותו חבר כנסת מהשמאל הקיצוני, כדי לחבל בשיבת ישראל לארצו, לחבל בהשלטת הריבונות הישראלית על יהודה ושומרון. הוא אמר, נעשה כבישים עוקפים. ככה, במקום שיהודים יעברו דרך המלאה כל יום וידקו את האוכלוסייה, לא ירמו את הערבים. ואז הערבים יתבשלו בתוך עצמם, ויפתחו אמביציות לאומיות, ובבוא הזמן, בעזרת השם, תקום המדינה הפלסטינאית הכל כך נחשקת. זה היה התוכנית שלו. אבל יושב בשמיים ישחק לעמו, יש לו תוכניות אחרות. כתוצאה מהכבישים העוקפים, במקום 100,000 מתיישבים ביהודה ושומרון, 400,000. למה? כי עד עכשיו היה צריך להיות מאוד אמיץ לעבור דרך ערבים ולסכן את חיי אשתך וחיי ילדים שלך וכולי. אז קומץ קטן של אידיאליסטים יכל לגור שם. אבל עכשיו לגור בכוכב יעקב ובבית אל, זה לא דורש אומץ במיוחד, זה סתם כפר נחמד. אז לא צריך 100% אידיאליזם, נאמר. מספיק 10%, 15%. אז ככה זה גירד את תחתית החבית, וזה הביא לשם 500,000 יהודים. טוב. אז האדם הזה נפטר. מגיע לעולם העליון, מסתכל, עכשיו הוא בעולם האמת, הוא יודע מה הוא הטוב ומה הוא הרע. אומר לריבו של עולם, תראה, אני קידמתי גאולת ישראל, שלם דרך לגיהני גיהנום. אתה התכוונת לרע, התכוונת לחבל בגאולתם של ישראל. עכשיו מה היה קורה, ויכול להיות שזה קרה, אנחנו לא יודעים, לא בוחנים לבואות אוכליות, שהאדם הזה, שנייה לפני שהיה מחזיר את נשמתו, הוא מתחרט חרטה גמורה על הכוונה הזו שלו לחבל בגאולת ישראל. ואדרבה, חבל, עם כל חיי יכולתי לדחוף לחיזוק ההתיישבות ביהודה ושומרון, הייתי עושה את זה בחפץ לב.
אז מה נותר לו ביד אדם הזה? כוונה טובה ומעשים שהולידו דברים גדולים מאוד, חיזוק התיישבות בחצי מיליון, זה ברור? זדונות להפכים לסלויות. זאת הוא לא חוזר מפחד העונש, הוא חוזר מאהבת האידאל, מהשתכנעות שכלית, אינטלקטואלית, אידאליסטית, בטוב. זדונות להפכים לסלויות. כלומר, יש איזה מסלול של ההיסטוריה שהקדוש ברוך הוא קובע אותו. יש אנשים שלפעמים סוטים מהמסלול הזה. כשחוזרים בתשובה, אתה מיישך קו חזרה עם המסלול האלוקי. אתה נכנס חזרה למסלול של ההיסטוריה, איך הוא יכתיב אותה. בכוונות, ברצונות, בשאיפות שלך. אבל עשיתי הרבה דברים רעים. אל תדאג. תעתוע. ריבונו של עולם סידר את הכל כבר. כל המעשים שלך זה היה חיסונים שהעצימו את הטוב בעולם בצורה של ריאקציות וכו'. לא נותר בך שום רושם שלילי. ואז הופכת היא בעצמה, זה מה שהוא כותב פה, הדביע עליה רצון צביון של טוב, מגלגלת היא עצמה טוב ונועם. כשזה תשובה עילה. בסדר? הכל ברור? נרדמתי אותם? אין שאלות? הרבה אם זה נכון גם בצד שני? לא מה? כאילו נרצות רק טוב, אבל לא לעשות רק הכוונה, כאילו אני רוצה להיות... אני רוצה, לא שאני לא עושה, כי אני פשוט לא מצליח, אבל אני רוצה סתם, להיות צדיק, אני רוצה זה, אבל אני לא מצליח, אני לא מתקדם. שבע יפול צדיק וכאן. זה תמיד הבעיה של הנערים. אומר שלמה המלך, אל תהיה רשע הרבה. ומה זה אומר? רשע קצת מותר? אל תחשוב שבגלל שאתה רשע קצת, כבר חלתה אליך הרעה, אבל אם כבר, נסחוב את הקריירה ברשע כל החיים. שבע יפול צדיק וקם, יסוד הצלחה בחיים. מה זה אומר? תינוק הולך כמה צעדים, נמרח. אז מה? תגיד, אני אסחול על הטוסי כל החיים? נאחז בכיסא, נעמד, מפיל כל הכיסא וכל המפה וכל הקוצות. הוא מתייאש? קם עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ועוד פעם. עד שיום אחד הוא יחצה את כל החדר מהקצה לקצה וכולם מוחאים לו כפיים, ושתי שניות אחר כמה קורה, עוד פעם נמרח. אז מתייאש? ממשיך. צריך ללמוד מהילדים. רצון של ברזל. לא נכנעים לנפילות. אין אדם בעולם שלא חוטא. אל תשלו את עצמכם. אין צדיק בארץ אשר יחטא, יעשה טוב ולא יחטא. לא באים לך בטענות למה אתה חוטא. באים לך בטענות למה אתה לא קם. לסיפורו של מורה למד 4 שנים תואר להוראה וכו'. עכשיו זה יום הטקס הראשון שצריך לתת שיעור בפני הבוחנים שלו וכו'. הוא לא רועד, הבקרים שלו כבר משקשקות, נכנס לכיתה, תמנו לו שם איזה קליפת בננה, נמרח וכולם צוחקים, זוחקים עליו גיר וכו' וכו'. הוא מתחומם לאיתו, אומר להם, זה היה השיעור הראשון. ליפול, כולם נופלים. השאלה אם יודעים לקום. אז זה שאתה לא מצליח להיות צדיק זה לא סוד, אתה לא היחיד. כולנו רוצים להיות צדיקים. כולנו קמים ונופלים, קמים ונופלים, קמים ונופלים. אלא מהי? שיש תחושה מוטעת שמייאשת את האדם. שהוא חושב שהוא דורך במקום. זאת אומרת, הוא חוטא. אז הוא שונא את עצמו. מלא סלידה וגועל עצמי. הוא מחליט החלטה חזקה מברזל, לא לחטו יותר. 5 דקות אחר כך הוא מתה סיטואציה. ועוד פעם מחליט החלטה והוא בוכה וזה וכו'. 10 שעות אחר כך הוא מתה סיטואציה. די! זה לא אנושי, אי אפשר לצדיק. זה בשביל זן מיוחד. לא בשבילי. למה הוא מגיע למסקנה הזו? כי הוא חושב שהוא דורך במקום. בפרק שלישי באורות התשובה הוא מסביר את זה. למעשה מה קורה? אתה מחובר על החץ בחבל עבה מאוד שיש בו 10,000 נימים. חבל שהרבה נימים דקים, נכון? כל חרטה כנה שלך זה כאילו לקחת סכין יפני, חתכת נים ועוד נים ועוד נים, אבל אתה עוד פעם חוטא. ודאי, 10,000 נימים
תתחרט ותתחרט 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 ואל תוותר לעצמך. אל תגיד לו שנפלתי, זה לא ישים. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם עד שתחתוך את הדים האחרון, ואז אתה משתחרר מעבדות החטית, ואז אתה מרגיש נועם פנימי אדיר, ברכי נפשי את השם גמולי, כמו די שם כל הפסוקים של הנפש הזאת שהיא מרגישה דרור מכל החטא. אז כולנו רוצים להיות צדיקים, אבל מה אפשר לעשות? יש גוף עם משיכות לדברים רעים ומלוכלכים ומתונבים. קמים ונופלים, קמים ונופלים, זאת האסטרטגיה, ואין בלתה. אין אופוסקופוס במציאות. ככה זה בכל תחום. ככה זה בזוגיות, ככה זה בחינוך ילדים, ככה זה במדינת ישראל, ככה זה בגולה. כמעט, כמעט, זה סוד הצלחה לכל טוב. אין שום אפשרות שהכל יזרום ללא בעיות. כל המציאות הזו יזרוע בעיות ומשברים. וככה מתקדמים. זאת אומרת, מתי פעם אחרונה נמרחת? לא סתיקים כאילו? לא, נפלת. לא בחטא. סתם נמרחת ברצפה. קרה לך? כן. אתה ילד גדול כבר, אתה לא נופל. תינוק נופל. אתה נופל פחות ופחות. כלומר, כשאתה בגיל שנה, רוב הזמן היית נופל, ומיעוט הזמן הצלחת ללכת. גדלת קצת, חצי חצי. גדלת יותר, רוב הזמן אתה עומד, ומדי פעם אתה נמרח. נכון? גם אדם בוגר, ושהוא יציב וכו', לפעמים הוא מועד ונופל. ככה זה ברוחניות גם. אתה חלש, אתה בראשית דרכך בקודש, רוב הזמן אתה נופל. אתה מתחזק. איך אתה מתחזק? לומד תורה, דבק בתלמידי חכמים. הולך לאורם. לא מספיק ללמוד תורה מספרים, לדבק בצדיקים. יש הזרמה נשמתית, מחשמלת. אתה בן אדם חיצותו של צדיק, יוצא לך חשק להידמות אליו. ואז ברגעים שבא לך לחתו, אתה נזכר בו. כמו שיוסף שבא לחתו ורואה דמות דיוקלו של אביו, הוא תפס את עצמו. והיו עיניך רואות את מוריך. ולומד תורה, ולומד תורה. אבל אני לומד וחוטא אלמד את הסבלנות. כל תורה ותורה שאתה לומד, אתה הזרקת חיים לתוך האישיות שלך. אתה הולך ומתגדל גם אם אתה לא שם לב. כמו שמזון, אתה לא שם לב שאתה גדל. הנה, תראה כמה אתה גדול משמן היום. פעם היית כזה פיצי. אבל אכלת את המרק, אמרת, אמא שקרנית, לא גדלתי. אתה כן גדלת, רק שאתה לא רואה. כנ"ל, כל פעם שאתה לומד תורה, זה מזרים לתוכך עוצמות של חיים ממקור החיים. ושנותן לך את הכוח להתמודד עם הנפילות ועם החטא. עוד תורה. ועוד מידה טובה, ועוד החלטה, ועוד מעשה, ולאט לאט אחר כך אתה פחות ופחות חוטא, ואתה חוטא בחטאים יותר עדינים. לפעמים בהתחלה האדם יש לו משיכה לחטאים גועליים, אחר כך פחות ופחות, עד שבסוף הוא לא חוטא בחטאים האלה. בכלל, אין לו משיכה לזה, כי יש לו עינוגים אחרים. אתה זוכר כשהורידו לך את המוצץ מהפה? אתה זוכר את הטראומה הזה, איך צרפת? עכשיו אתה צריך מוצץ. למה? יש לך עינוגים יותר רציניים. פשוט מאוד. זאת הדרך. לא צריך להיאבק נגד עצמך. בא לי ואני לא עושה. זה לא ילך. אתה צריך לטעום בטעמים יותר עליונים, יותר אידיאליסטיים. וזה נותן לך מילוי ותוכן ודחף לחיות. אז הדברים האחרים ממילא הם נופלים, אתה לא צריך אותם. ככה מתקדמים. אז ככל שאתה יותר עסוק בתכנים אידיאליסטיים, קדושים, מיליונים, בדבק באנשים אידיאליסטיים, קדושים ועליונים, הצדדים האחורים והזולים והשפלים של המציאות כבר לא מדברים אליך. אבל תהיה תמיד באיקון. אתה חושב שאתה מחוסן. אתה יכול ליפול. תפוס מרחק. מה עוד שכבר נפלת בזה? זה כמו שאדם שנגמל בסמים. תפוס מרחק. בקלות אתה יכול לחזור. אבל בכל אופן, זה לא כמו כשהיית בתוך הסמים, שלא יכולת בכלל בלי. עכשיו אתה נראה, שנה, שנתיים לא נגעת בזה. תפוס מנחק. כשאתה ניזון מאידאל עליון, אתה לא צריך את הדברים השפילים האלה. שבע יפול צדיק, וכאן. זאת ההצלחה, זאת מושאת ההצלחה שלכם. טוב, נעמוד כאן, תהיו בריאים, כל טוב. ברוך. איך עוצרים את זה עכשיו?